yo. Yeah. Represent Sabotero, baby. Yeah, yeah. ערב טוב. ערב טוב. לילה טוב. לילה טוב. רצינו להגיד לכם כמה מילים. כמה מילים לפני שאתם קמים והולכים, לפני שאתם הולכים ואולי לא חוזים, להגיד לכם כמה מילים בחרוזים, שלא תשכחו אותנו, מת אחוזים, שתיקחו קצת בלב איתנו לפני שאתם עוזים. ישבנו כמה חברים בשביל לכתוב, לכתוב כמה מילים שיהיו כמה שיותר יפים, לא ידענו מה לכתוב, שיהיה הכי טוב לאנשים שבטח כבר מאוד עייפים. לא ידענו מה לכתוב, מה לכתוב ראשון לאנשים שבטח כבר עובדים לישון. כל מה שרצינו הערב שיהיה קצת אקשן, שלא תלכו ותגידו שיין שיין. זה לא המטרה שלנו, המטרה שלנו זה להוציא אתכם מהעצבות של העולם הזה, להזכיר לכם שיש גם עולם הבא, ולעולם הבא אפשר לזכות רק עם הסבא. סבא זה רבנו, הוא מנוע, סבא הוא המלך וככה יהיה. סבא זה רבנו, הוא מנוע, סבא הוא המלך וככה יהיה. אנו לא יודע לכם שיש בכתב דיבול שמציל את האדם מהמבול, מהמבול של הפיקורסות והביבול. כל העולם הזה הוא מבול. אחי אל תשכח שאתה פה בגיגול, ואם אתה רוצה להיות אדם, אדם דגול, כדאי לכוון למטרה, למטרה בול. כל העולם הזה הוא מבול. אם אתה לא רוצה לגמור מזנון, תתחבר לצדיק שהוא בחינת נון. רק לא יש לב מספיק רחום וחנון להציל אנשים שנפלו מתחת לשרנון. סבא זה רבנו, הוא מנוע, סבא הוא המלך וככה יהיה. סבא זה רבנו, הוא מנוע, סבא הוא המלך וככה יהיה. סבא זה רבנו, הוא מנוע, רבי נחמן הבטיח לפני שהוא נפטר שהוא עוד יחזור לעולם, ועוד הוא אמר שכל מי שיבוא אליו הוא יושע אותו לאתר. רק עכשיו הוא שינה את מקומו, את האתר, שיהיה אפשר להתפלל לבקש טל ומטר פה בירושלים, בלי יוציא כסף מיותר. מכל הבזבוזים הוא אותנו הוא פתר. זו לאומן, זה לא אסור, זה מותר, כי זה נשאר מקום קדוש, כי שם רבנו היה גר. כמו שהוא אמר, כל מקום יש מי מובטר, אבל ירושלים הוא המקום המופרע. סבא זה רבנו, הוא מנוע, סבא הוא המלך וככה יהיה. סבא זה רבנו, הוא מנוע, סבא הוא המלך וככה יהיה. רבי נחמן אמר, אמרתי ואגמור, זה סימן ברור שהוא היה צריך לחזור. אין כמוהו שידע איך ואת מותניו לחגור, הוא הרבי היחידי שיכול להניג את הדור. אחריו, כל מי שקורא לעצמו רב או אדמור, הוא רק מחפש כבוד ודומה לחמור. היום רק מי שמוכן לחגור ברמזור, יכול לקבל מהרבי את האור. רבי ישראל כנגד כל העולם היה גיבור, כל מה שהוא רצה זה לעם ישראל לעזור, בגלל שהוא אמר אמת.